חודש טוב, חודש אדר שני שמח ומאושר לכל ציבור הצופים והמאזינים, וביתר עוז ועוצמה לכל ציבור ידידי הישיבה, שמלווים אותה חצי יובל שנים. אנחנו נמצאים בשנת ה-25 להקמת הישיבה, ודרך ערוץ זה, ערוץ יוטיוב, אנחנו נמצאים בקשר עם אנשים בכל רחבי תבל. זה מפתיע אותי. כל מיני ארצות, כולל ארצות ערב, של מאזינים, מאתיופיה ועד אינדונזיה, שאנחנו מגיעים דרך הערוץ הזה, והכול בעזרתכם תורמים יקרים. בכל אותן מצוות וכל אותם מעשים טובים, אתם שותפים נאמנים, ובזכותכם הדברים נעשים. עכשיו פותחים בו כל שנה בגבית, לכבוד פורים, לכבוד החזקת הישיבה, לכבוד קיומו של הערוץ הנכבד הזה, שנכנסים אליו מיליונים, מיליונים ממש. יהי רצון שברכת השם עליכם בכל אשר תעשו, ומכאן יושפע שפע רב לכל הלוחמים המסכנים חייהם יום-יום ושעה-שעה. יהי חסד השם עליהם, להגן עליהם, וייתן מוראו על כל שונאינו ואויבינו, יפיל אותם תחתינו, ונזכה לראות כמו אותה ישועה שהייתה לעם ישראל בשושן הבירה, ולכל 127 מדינות, תהיה גם לנו היום ישועה גדולה ונפלאה והתקדש שם שמיים ברבים שהגיעו הידיעות המרות על היקפו העצום של החורבן שהיה באירופה בשואה. בחודש חשוון תש"ה הייתה אספה, השתתפו בה גאוני הדור. רבי שר זלמן מלצר, רבי אליעזר יהודה פינקל, רבי זיק שר, רבי חסרנר, כל ראשי הישיבות הגדולות והחשובות ואנשי מוסר, והחליטו לעשות כינוס ארצי, לקונן ולהספיד את כל מיליוני היהודים שנספו באירופה. ויצאו בקול קורא, בהודעות. אחים יקרים, נקומה נא, נתעוררה נא, ונקשיב אל כל הקורא מן השמיים, ונזעק זעקה הקורעת לב, ונבקש רחמים על שארית הפליטה. היאספו ונבוא אל ערי המבצר, עיר מבצר הקודש והמקדש, עיר התורה והיראה, נבוא אל שריד בית מקדשנו, ושם נשפוך לבבינו, ושנזעק זעקה קורעת לב. זה ציטוט המודעות, מילה במילה מאותה תקופה. וי"ח בכסלו התאספו המונים מכל הארץ. ברור שאין להשוות את זה למספר האנשים של ימינו. אבל גשם שוטף ירד באותו יום ולא יכלו ללכת לכותל, לעמוד שם חשופים תחת גשם חזק. אז התוכנית השתנתה והתאספו כולם בישיבת חברון, בגאולה. הראשון היה אחד מגאוני הדור, קראו לרב בקריניק, הרב מישקופסקי, זיכרונו לברכה. הוא התחיל להגיד סליחות, תהילים, וכולם בכו בקול גדול. אחר כך תפילת מנחה, ואחר כך התחילו גאוני הדור להגיד דרשות, הספדים, דברי התעוררות. הראשון היה ראש הישיבה, ישיבת חברון, גאון גדול, רבי יחזקאל סרנה, לבש טלית. המנהג שאומרים דרשות מעוררות, אז הדרשן לובש טלית. ונשא דרשה ארוכה, שאנשים זכרו אותה שנים שנים אחרי זה. שנים שנים אחרי זה. מה הייתה המסקנה שלו, רבי חצקל סרנה, מכל הדרשה? שגם לחורבן יש תכלית, והתכלית היא התשובה. אחד מהדברים שהוא הזכיר שצריכים להתעורר, להחזיר לתפילה את נשמתה שלא תהיה מצוות אנשים מלומדם. זה מה שהוא קרא לציבור. בואו נתעורר. נחזיר את התפילה לא להיות איזה דקלום, אלא עם לב, עם נשמה. אנחנו נמצאים היום בדיוק כמו לפני פורים, שהייתה אז צרה צרורה לכל עם ישראל. גם היום אנחנו נמצאים במצב שאויבינו מדברים בגלוי להרוג, להשמיד ולאבד כל היהודים, מיניו ואנשים. ואנחנו ראינו שהם באמת מתכוונים לזה ברצינות. וראינו שהם גם מסוגלים לזה. בצורה שלא מביישת חיות, בצורה פראית. זה היה רם מה שקוראים מדגם, מדגם של 1200 או 1400 איש, אנשים, נשים וטעם. בספר המצוות כותב הרמב״ם שיש מצווה להתפלל כל יום, קצת אפילו. הרמב״ן חולק, אבל גם הוא מודה לו שבזמן צרה זאת מצוות התורה להתפלל. וזה מראה שאנחנו סומכים על הקדוש ברוך הוא. זה שמתפללים עליו. וכמובן כשאנחנו נמצאים עכשיו ממש ממש כבר בתוך הדר בערב פורים זאת תהיה התפילה המפורסמת ביותר בהיסטוריה היהודית. כנוס את כל היהודים אשר בשושנה בבירה וצומו עליי שלושת ימים. נכון המילה תפילה לא מוזיקרת, אבל היא מובנת לכולם מה עשו שלושת ימים. צעקו ובכו והתחננו, ואכן גם נושעו. אז זה היה כנגד עמלק, אמן. אשר מזרע עמלק, אשר רצה לאבד זכרם של ישראל כמו שעשו אבותיו בזמן יציאת מצרים. היום אנחנו בצרה של ישמעאל, גלות ישמעאל. ובגלות הזאת, בסכנה הזאת, יש כובד מיוחד לכוח התפילה. יעקב אבינו אומר, אשר לקחתם יד האמורי בחרבי ובקשתי. את זה הוא רוצה לתת את שכם ליוסף. כותב המהרש"א כאן במסכת שלנו, בבא בתרא, קכ"ג, מה פירוש בחרבי ובקשתי? יעקב יצא להילחם עם חרב וקשת? אמרו חז"ל שם, בחרבי ובקשתי, בחרבי זו תפילה. ובקשתי זו בקשה. כלומר, תפילה כוללת שני תחומים, שני מישורים. חרבי זה כנגד עשו, מסביר המהרשע במקום. וכנגד גלות ישמעאל זאת בקשה, שתי תחומים לתפילה. תפילה ובקשה. מה ההבדל בין תפילה לבין בקשה? כותב שם הנציב מוולוז'ין בפירושו לחומה העמק דבר. תפילה היא התפילה הקבועה שתקנו אבותינו כל הזמנים, שלוש פעמים בכל יום, שחרית, מנחה וערבית. תפילת שחרית, תפילת מנחה, תפילת ערבית. בקשה? זה מה שאדם מוסיף לבד. בקשה זה עניין אישי, שבן אדם בעצמו ומתוך עצמו מבקש מהקדוש ברוך הוא. יוצא שהדבר שעומד כנגד ישמעאל זאת בקשה. זאת בקשה אישית. זאת פנייה של האדם אל בורא עולם. זה הכוח שעומד כנגד ישמעאל. ולמה? למה דווקא? בפרקי דרבי אליעזר, פרק ל', כתוב: "הואיל וישבע הקדוש ברוך הוא שמו של ישמעאל לשמו של ישראל. בשניהם נשתתף שם כל א' ל' ישמעאל ישראל ואומר הפסוק אוי מי יחיה בימיו שנאמר אוי מי יחיה מסומו אל ושם אומר פרקי הדרב אליעזר שבעתיד לבוא בעתיד יהיו שלוש מלחמות של מהומה עתידים בני ישמעאל לעשות בארץ באחרית הימים ומשיח בן דוד יצמח משם ואז צריך את אותו כוח אדיר, חזק, של בקשה למה ברוך הוא. ושם בהמשך, בפרק ל"ב, אומר המדרש הקדום, פרקי דרבי אליעזר, מאמר שרבים מצטטים אותו. למה קראו לישמעאל בשם הזה? בקראת שמו ישמעאל. כל פועל יש לו עבר, הווה, עתיד. ישמע זה עתיד. לא שמעאל, לא שומע שומעאל, אלא ישמעאל. אומר המדרש. עתיד הקדוש ברוך הוא לשמוע בקול נהקתם של ישראל ממה שעתידים בני ישמעאל לעשות בארץ בכרית הימים. ולפיכך נקרא שמו ישמעאל שנאמר ישמעאל ויענם. למדנו מתוך המדרש דבר מאוד מאוד חשוב. בגלל שהקדוש ברוך הוא שם את שמו א' ל' בשם של ישמעאל, לכן יש לו כוח מיוחד. ומאידך גם אנחנו קיבלנו כוח מיוחד כנגדו לנטרל אותו. שהקדוש ברוך הוא בעתיד ישמע אל את הצעקות שלנו כנגד מה שהוא מעולל לנו ועוד יותר רוצה לעולל לנו. זה ההבדל בין תפילה שהיא כנגד עשיו, כנגד עמלק, לבין בקשה שהיא כנגד ישמע אל. <coughs> וזה הפירוש שכאן אנחנו צריכים כולנו לעורר, לעורר את הלב, לדבר עם הקדנברוך הוא ברמה של בקשה אישית. וכל שנה הנהיג רב מעמד שקוראים לו ירחי כלה בחופש בין הזמנים כשהבחורים עזבו את המעונות את הישיבה אז הוא הקים דבר גדול ויפה שהתכנסו מאות מאות אנשים מכל הארץ ויש גם כאלה שבאו מחוץ לארץ שהם ישבו בישיבה ולמדו כמו תלמידים בבית מדרש הגדול ולנו, בחדרים של הבחורים ואכלו בחדר האוכל ועסקו בתורה כל היום, וקיבלו שיעורים ושיחות מפי הרבנים של הישיבה, מהמשגיח, אברכים חשובים, מעמד גדול היה. והרב כמובן היה שם מראשי הדרשנים, אבל כשהלך לעולמו זקן הרבנים, הרב שר זיכרונו לברכה, מילא את מקומו ונשא את נאום הפתיחה בירכי כלה. בפעם האחרונה שהיא שהוא דיבר, כבר היה זה כן מאוד, אבשך, הוא דיבר אז, שני עשרות שנים, בהרחבה על המצב בארץ הקודש. והוא אמר, בדרך הטבע אין לנו שום קיום בארץ הקודש, כשאנחנו מוקפים מאות מיליונים של אויבים, פראי אדם, צמאי תאוות רצח. על פי כל כללי הטבע זה בלתי אפשרי. ואמר שמבחינה מסוימת מצבנו יותר קשה ממה שהיינו באירופה בזמן השואה. כי באירופה היו יערות, רוב אירופה מכוסה יערות, יכלו לברוח, להתחבא בין העצים. כל המשפחה, או כמעט כל, של אימא שלי ככה שרדו. הם גרו בסביבה של לובלין, ושם היו הרבה אגמים עם ביצות קשות, עם עצים, והטנקים של הגרמנים לא יכלו להיכנס לביצות, גם לסוסים ואפילו לא הכלבים. אז הם חיו שם בתוך הביצות ארבע-חמש שנים. קראו לזה פרטיזנים. אם כן, הם אומרים שבאירופה יש יערות, עוד אפשר לברוח, יש איפה להתחבא. והלכו לכל מיני ארצות מסביב גם. אבל כאן אין לנו יערות. אין לנו לאיפה לברוח, חוץ ממה של הים הגדול. וזה מה שהם רוצים לעשות לנו, להשליך את כולנו לים. והם אומרים עוד בגלוי. ולכן אמר הרב אז, חובתנו לחזק עצמנו ביסודות התורה והעבודה, שרק זה הכוח הקיום כאן בארץ הקודש. כל מה שאנחנו עדיין חיים כאן, ויכולים לחיות כאן, ויכולים להתקיים, זה רק עם עוגן ההצלה הזה. של תורה ומצוות ומעשים טובים ובראש ובראשונה תפילה. <coughs> ככה הוא דיבר אז. והנה אנחנו רואים את הדברים בחוש עכשיו. <coughs> כשאנחנו מאוימים, תבינו, טילים באים לכאן מאיפה? מתימן. זה אלפיים קילומטר מכאן. סוף העולם. אני כבר לא מדבר על הצפון, ש-30 אלף איש הסתלקו מהבתים, סילקו אותם מהבתים, מתגלגלים, מתגוררים, אני לא יודע איפה בכלל. ואלה שלא נדדו, מפחדים יום יום ולילה. כל היום וכל יום נופלים שם טילים, וניסי ניסים. היו מתי מעט הרוגים ומתי מעט פצועים, זה ניסי ניסים. וזה הטילים שהם שלחו, זה, זה הנשק הקטן. הטילים הגדולים והכבדים עדיין באנגרים, במחסנים. והכל זה מהמלך הרשע, האמן המודרני שגר בפרס. תראו איך זה. בדיוק אותו מצב. שם בפרס, באיראן, גר צורר היהודים. שבריש גלי הוא מארגן את כולם. כל הכסף זה מאיראן. כל כלי הנשק מאיראן. תימנים לא יודעים לייצר נשק. איראן יודעת ועוד אפילו רוסיה הגדולה קונה מהם. נשק, טילים וכל הדברים האלה. כשאנו עומדים, כמו הפסוק במדבר כ"ד, אוי מי יחיה משומו אל, אנחנו בחית הימים. אז צריך לזכור מה שאמרו חז"ל, אין לנו על מה להישען, אלא על אבינו בשמיים. שמעתי כבר פרשנים לא מעטים. אף אחד לא יודע להסביר את התופעה שביידן, שהיה כל הזמן נגדנו ולא רצה אפילו לדבר בטלפון עם ביבי, לא הסכים להזמין אותו. פתאום הוא נהיה גדול ספקי הנשק של ישראל בהיסטוריה. בסכומי עתק של כסף. נותן גיבוי באו"ם כל יום שני וחמישי וטו. זה, זה ביידן? מה הקדוש ברוך הוא סיבב את זה? להראות שזה נס. להראות שזה נס. אם זה הטרמפ, אמרנו, טרמפ הוא בעדינו, הוא תמר בנו, והחתן שלו בכלל יהודי, היו כל מיני רשות. אבל כאן לא, ראית באדיה. איך זה עוזר? זה ניסים רבותיי. הקדוש ברוך הוא נראה ניסים. ולכן צריך לדעת ולהאמין. אין כוחה של התפילה והבקשה יותר מאדם שמתפלל מאמין בה. המתפלל הוא הנותן כוח. שלקחתי מיד האמורי בחרבי ובקשתי. חרבי, כולכם יודעים מה זה, כנגד עמלק, חרף. מה זה קשתי? אתם ודאי יודעים איך נראית קשת. אמרו המפרשים, זה לא פירוש שלי מה זה קשתי? לוקחים חץ ומעיפים אותו קדימה. איך החץ עף? מאיפה יש לו כוח? חרבי זה הזרוע שלי, הגרושי, בום! חץ עף רחוק. כמה מרחק שהוא יעוף? תלוי כמה אתה מותח את המיתר. קשת <laughs> ודאי, אני מניח שהייתי מלעדים שיחקתם בקשתות, אנחנו שיחקנו. יש לך קשת, יש מיתר. כמה שאתה מותח יותר את המיתר אליך, החץ אף חזק יותר רחוק יותר. זה כל אחד יודע. לכן משתמש יעקב אבינו הוא קשתי. קשתי כאן הלב, אתה מותח את החץ כאן. כמה שאתה מותח אותו יותר לכיוון הלב שלך, ככה החץ יעוף רחוק יותר, חזק יותר, יהרוס את האויב שלך בצורה קשה יותר. זה אמר יעקב, קשתי. זה הכוח כנגד ישמעאל. וכאן מתעוררת הבעיה. זאת בעיה קשה. הם עושים כל מעשיהם לשם שמיים. הם רצו והרגו ושחטו ועשו דברים נוראים עם צעקות הלך בך אלוקים גדול המנהיגים שלהם הלכו בזמן הטבח לכנסייה שלהם למסגד והתפללו שהם יצליחו זאת הבעיה, בעיה מאוד קשה זאת הדת שלהם הם מאמינים שלפי הדת שלהם הם צריכים להרוג אותנו ברור מאליו שאנחנו נוכל לנצח רק באותו מישור, רק באותו מישור. אדרבא, כמה שאנחנו יותר נתגבר באמונת התפילה, באמונת הייחוד, ככה נצליח להתגבר על התפילות שלהם. זאת הבעיה, תדעו לכם. כולם אומרים שסינואר לא אכפת לו למות, הם כולם לא אכפת להם, הם מתים למען קידוש השם באוריינטציה שלהם, מדבר חבובות, הם הולכים כאן במסירות נפש, לפי ההבנה שלהם, אנחנו צריכים לדבר עוד יותר כיפופי ידיים. בקשתי, קשתי, כך מה שאנחנו נעורר את עצמנו לתפילה כלפי הקדוש ברוך הוא, ככה נצליח להתגבר עליהם. ואנחנו רואים כולנו שזה מאבק מאוד קשה, מאוד קשה. זה לא מאבק של עובדי אלילים, זה לא מאבק של נוצרים, או של כופרים, כמו שהיה וכל הנאצים היו כופרים. זה מאבק עם ישמעאל. אנחנו נמצאים עכשיו בזמן קריטי. אנחנו מתפללים מתוך צרה המציאים בדות ורווחה. כלי שעיר וחותנו ויעלו לציון מושיעים. מי זה חותנו של שעיר? ישמעאל. כלי שעיר וחותנו. אנחנו נמצאים עכשיו בדיוק במצב של אז. רק הטיפשים לא מבינים. וזה חלק מאוד קשה של מלחמת השעיר טראח. אתמול ושלשום וגם היום ואני לא מזכיר שמות אבל אתם יודעים מי אחד מראשי הרשעים כל מה שיש לו לעשות היום זה להילחם נגד הבני תורה אנחנו מוקפים אויבים אנחנו עומדים להשמדה וכל יום כבר ראית מה גרמו כל ההפגנות שלך וכל חסידיך השוטים והרשעים הדלקתם כאן מדורה, דולקת, בוערת, הורסת, ממשיכים הלאה, למה? זה הכל מכוח הסטרח, לעורר ריב ומדנים. ואם לא נוכל לגייס את החרדים בכוח, לא נצליח, אז נפסיק להם כל התקציבים, יסגרו הישיבות, לא עם כסף, זה הנאום של היום היה. למה? כי הסטרא אחרא יודע שכוח התורה, כוח התפילה, כוח אנשים שמוסרים נפשם ללימוד התורה, על התפילה, זה הכוח שמאיים עליו. אז סטרא לא מפחד, לא מטילים ולא מב 16. אז סטרא אחרא מפחד מאוד מהתפילות שלנו. הכל, כל יעקב, אז לא יהודה עשיו וגם לא יהודה ישמעאל. לכן הוא גורם כאן את אותה מלחמה מטופשת. מטופשת. הוא לא נלחם נגד יושבי הקרנות של דיזנגוף ושינקין, בני התורה. אנשים הדוגלים בחופש המצפון, ואם אנחנו היינו עושים חוק שמי שלא שומר שבת לא מקבל תקציבים, שבית ספר שלא לומד תורה ושמע ישראל לא מקבל תקציבים, מה היו אומרים? דיקטטורה. ולמה מה שאתה רוצה זה לא דיקטטורה? מי שלא מקבל את תפיסת העולם שלך שהטנק הוא שמגן עלינו אלא יש לו תפיסה קצת יותר עתיקה שבורא עולם מגן על, על ידי תורה ותפילה או צדקה או מעשים טובים אז אתה רוצה להתנהג עליו בכפייתיות? זו הטולרנטיות שלך? זה לא חופש המצפון שאתה דוגל בו ונותן בשם חופש המצפון לעשות את התועבות הגדולות ביותר, אבל על הרשעים לא שואלים שאלות. כי הרשעים נשלטים על ידי סטרח זה הלימוד זכות עליהם. יש מושג בספרות הקלאסית, מחר נשמתו לשטן. וזה זה אדרבה, מחייב אותנו. לעוד יותר מאמץ, אלא ברכב ואלא בסוסים, אנחנו בשם השם נזכיר. הם קרעו ונפלו, אנחנו קמנו ונתעודד. הם לא קרו ונפלו בגלל ה-F-16 וה-F-35 וכל הכלי משחית למיניהם, וכל הטילים והכיפת ברזל. הם קרו ונפלו בגלל שם השם. ולכן יצר הקדוש ברוך הוא את האויבים האלה מבית שאינם אלא גיס חמישי. וזה מחייב אותנו עד רבה, עוד יותר לנהוג כי בימי מרדכי ואסתר, שלייחד את הדעת בהתקשרות לקדוש ברוך הוא. הרמב״ם בספר המצוות מונה את מצוות התפילה, מצוות עשה דאורייתא, לפי דברי חז"ל בספרי פרשת עקב, לעובדו זו תפילה. אתה אומר זו תפילה, אוי נוהל לעבודה. לעובדו בכל לבבכם, עבודה נקראת תמיד עבודת הקורבנות. תלמוד לומר בכל לבבכם ובכל נפשכם, וכי יש עבודה בלב? קורבנות זה לא בלב. מה התלמוד לומר לעובדו זו תפילה. כן, דברי חז"ל אלה משמשים לרמב״ם כאסמכתה למצוות עשה של כל יום להתפלל. וככה לשונו, והמצווה החמישית היא שציוונו לעובדו יתעלה. ואמרו לעובדו. אף על פי שזה הציווי הוא גם כן מן הציוויים הכוללים, כהגדרתו של הרמב״ם. הנה יש בו ייחוד שהוא ציווה בתפילה. כלומר, התורה מכנה את התפילה עבודה בלב. המושג עבודה ידוע לכולנו. המושג עבודה זה מאמץ. מאמץ. כלומר, בא הפסוק כהגדרת הרמב״ם ואומר צריכים להתאמץ בלב. אז איזה עבודה יש כאן? אדם מתחנן, מתפלל, מבקש על צרכיו. למה זו עבודה שבלב? אנחנו מתפללים בפה, לא בלב. וככה מוצאים את כל הדוגמאות, גם בתנ״ך, שחזקיהו, כשנאמר לו שהוא הולך למות, התפלל. איך בפה? כותב הסבא מקלם, בספר רוחמה ומוסר, חלק ב', מאמר א'. עיקר התפילה, אומר הסבא מקלם, ע"ש ע"ז, זכרונו לברכה, זה לצייר לעצמו, זאת מילה שבעלי המוסר השתמשו איתה הרבה, לצייר לעצמו לראות כוח הדמיון של האדם. כוח של הדמיון יכול להביא אותו לדברים הכי רעים ולדרגות הכי הכי נעלות. הרבה הרבה השקיעו בעלי המוסר בכוח הדמיון הפוזיטיבי, החיובי. לחזק בעצמו עניין ההשגחה. סדר הטבע שאלוקים ברא זה הסתר, יושב בסתר עליון. ולכן מבואר בספרים, העולם נקרא עולם מלשון אלים. אנחנו רואים היום עם כל המכשירים, כל החשבונות, מי הקוורקים הכי קטנים עד הגלקסיות הכי גדולות במרחק... חמש עשרה מיליארד שנות אור, מרחקים שאני לא תופס. אבל את אחד ויחיד, את הקדוש ברוך הוא לא רואים. תאחר לזה נקרא עולם, מלשון נעלם. הקדוש ברוך הוא כביכול הסתיר את עצמו. עד כדי כך שישבר לו ידע וכסי לו יבין את זאת וחושב שהעולם נוצר לבד. הנה עכשיו קיבלתי אימייל מאדם אחד, יש לו ילד בן 13 והוא שואל קושיות באמונה, יש אלוקים למה לא רואים אותו, כל כל מיני שאלות. עכשיו הגיע. אבל לא רק ילדים, גם מבוגרים. כל העבודה של התפילה זה להכניס לעצמו בראש ולא רק בראש ידעת משאבות אל לבביך שכל העולם כולו מודאג מהקדוש ברוך הוא בהשגחה פרטית עצומה עד, עד בלי די. זהו אבוי זה, זו עבודה קשה. ולכן בן אדם מתפלל רפאינו. האיש הרגיל חושב מי מרפא? הרופא, קופת חולים. בערך עלינו. האיש הפשוט מה חושב? יש לו מכולת, יש לו הייטק, יש... הוא חקלאי, לא משנה. יש שם יותר מ-100 אלף סוגי עבודות. לא. בריך עלינו. זו הווידה. שעל ידי הווידה הזאת אדם, אדם, מצליח לגלות את הקדוש ברוך הוא בתוך ההסתר. אז זה עבודה, אמר רב שמחה זיסל. היא הגילוי הפנימי של האדם בתוך התפילה. כשהוא מתחבר עם כונו. והיה אומר תמיד המשגר זיכרונו לברכה, אם בן אדם היה שם לב מה הוא אומר, אחרי התפילה הוא היה בן אדם אחר. הוא לא היה אותו אדם שניגש להתפלל. האדם אחרי התפילה אסור לו להיות אותו אדם לפני התפילה. אם כן, מה הוא עשה? משל, אדם רעב, הולך ואוכל, אכל, הוא ריצה שבע. זה לא אותו גוף כמו מקודם, מיובש בלי דלק, בלי אוכל. <coughs> אחר. <coughs> אדם אחרי נשימה הוא לא אותו אדם לפני נשימה, או <coughs> שוחמצן. אדם אחרי התפילה אסור שיהיה אותו אדם. זה אבויד, ככה הוא ביאר את המודע והיא עבודה בלב. למרות שאומרים בפה. הפה אסור לו שמדקלם. זה מה שמצוי אצל כולנו. אז לכן כל אחד מחויב לעובדו בכל לב אחר. ועמלה עבודה מבטאת מאמץ, כל אחד מאיתנו מרגיש את זה. שבן באמת יש לו תפילה טובה, הוא יוצא עייף אחרי זה. עייף. בגמרא ברכות ל"ד, אמר רבי חנינא, ראשונות, הברכות הראשונות של שמונה עשרה. דומה לעבד שמסדר שבח לפני רבו. שלושת הברכות הראשונות, אבות, גבורות גשמים, קדושת השם, שבח של הקדוש ברוך אמצעיות דומה לעבד שמבקש פרס מרבו. תן לי בריאות, תן לי פרנסה, כל מה שצריך. מבקש פרס. פרס פירושו פרוסה. זה פירוש פרס, אכילת פרס. תתן לי כל מה שאני צריך, אם לא מאיפה יהיה לי. שלוש ברכות האחרונות דומה לעבד שקיבל פרס מרבו ונפטר והולך לו. אומר תודה רבה, הולך. לכן עושים תמיד שלוש פסיעות אחורה, משתחווים, זו צורת ההתנהגות לפני מלך בשר ודם. מסביר רשי, קיבל פרס מרבו ונפטר והולך לו. אומרה שנפטר והוא הולך לו, נותן רשות. אני יכול ללכת כבר? אמר שם, אסביר שם, עבד שקיבל פרס שמחזיק טובה, ומשבחו על הפרס שקיבל ממנו. תשימו לב טוב, עד איפה כוח הדמיון הפוזיטיבי צריך להיות אצל האדם? כן, קיבלתי. צריך להגיד תודה רבה למלך מלכי המלכים. ג' ברכות אחרונות לפי ההסבר של המרשה זאת התודה רבה על מה שקיבלנו מהקדוש ברוך הוא על ידי התפילה. ברמב"ם הלכות תפילה פרק א' כתוב יהיה אדם מתחנן ומתפלל בכל יום מגיד שבחו של הקדוש ברוך הוא אחר כך שואל צרכיו שהוא צריך להם בבקשה ובתחינה אחר כך נותן שבח והודאה על השם על הטובה שהשפיע לו כל אחד לפי כוחו כל אחד לפי כוחו כלומר האדם צריך לבנות לעצמו מערכת פנימית כל מכתב אתה כותב גם לפני כן לכבוד פלוני אלמוני תואר שלו טה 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 ברחם אחר כך אתה שם את המכתב אתה מסיים מכתב גם אתה כותב וכבוד רב, או כל מיני ניסוחים אחרים. וגם אחד מגדולי גדולי רבותינו לפני 450 שנה, המביט, בספר בית אלוקים, ספר חשוב, חשוב מאוד, שער התפילה פרק ב', כותב, כמו שצריך לסדר שבח קודם, צריך לתת הודעה בסוף. על חלקו שהוא כאבד שקיבל פרס מרבו, שוב פרס פרוסה, לא במובן אמרו דיון נותנים פרסים, פרס של לשון פרוסה, אכילת פרס, שמשבחו והולך לו, שואל המביט קושייה גדולה, איך אפשר עוד מיד שהתקבלה תפילתו, איך הוא יודע שהתפילה התקבלה? אני מקבל ממישהו משהו, אני אומר לו תודה אתה ביקשת, איך אתה יודע שהתפילה נהנתה שאתה אומר תודה רבה? הרי חז"ל בעצמם אומרים, כתוב בגמרא מסרב דרעות, כל המעריר בתפילתו מעיין בה, סופו בא לידי כאב לב. כל המעריר בתפילתו, זה גורם לו נזק. בפירש רש"י, מעיין במצפה שתעשה בקשתו על ידי ארחתו. ראות שהתפללתי הרבה זמן, ארחתי בתפילה, אני בטוח שלא קיבלתם מה אני צריך, ומה היה בסוף? <laughs> סוף של הנושאת, נמצאת, תוכלת, ומושכת חינם. בסוף הוא רואה כל הבקשה שלו לא התקיימה, זה עושה לו משבר, זה לא צער, זה לא כאב לב. והיא כאב לב, אומר רש"י, כשאדם מצפה ואין תאוותו בה, אם כך, שואל המביט, איך אפשר לדעות מיד על מה שהתקבלה תפילתו? מי אומר לך שהתקבלה? ואם מי אומר לך, איך אתה עושה עכשיו תודה רבה? אתה תבקש בבן אדם משהו, תן לי כך וכך. גמרת לבקש, תדעי לו תודה רבה. מה תגיד לו תודה? הוא לא הביא לך כלום. הוא אולי גם לא הביא לך, מה? ישיע? מסביר המביט שיסוד עבודת התפילה הוא חיזוק ההכרה במי שאמר הוא היה העולם שהוא ואין בלתו משגיח ומנהיג את האדם ורק לא היכולת למלא בקשותיו לכן מיד שסיים תפילתו יש לו לאן להודות כאילו כבר נשלמה בקשותו כי תכלית התפילה התקיימה כבר בעצם מה שהוא התפלל ומכיר ומודה עמוק עמוק הוא, עמוק עמוק עצם זה, שיש לך בכלל רשות. אם עכשיו אני ארצה משהו משר מסוים, אני אדפוק שם בדלת, תגיד אני רוצה לדבר איתו. המפתח יעיף אותי מכל המניין. מה אתה חושב, השר בא כאן בשל נשים כמוך, או שני דברים ברומא של עולם? מה אתה בכלל? אנחנו, קיבלנו רשות לבוא למלך מלכי המלכים שאף מלאך הכי גדול לא יכול לדבר איתו שואלים זה לזה, אהיה מקום כבודו ואנחנו יודעים עצם זה שבאת לה להתפלל עצם זה שעצרת קשר עם הקדוש ברוך הוא, על זה תודה ניתנה לך אפשרות להגיש בבקשה אתה קיבלת כבר עכשיו יותר מהכל יותר מהגול, אתם לא יודעים, שרים בממשלה, במדינה הקטנטנה שלנו, יכולים לקוחות חודשיים עד שראש הממשלה ייתן להם פגישה, אתם יודעים את זה? לא מרואה להם, אין לו זמן! נו, אז מה איש קזאנצ'יק? אם אחד מכם, אחד מאיתנו, אני אשלח מכתב בקשה לפגש עם רואים שאני יודע... סביר להניח כולם כבר ימותו לפני שקבלו את המכתב, כולל ראש הממשלה. והוא לא מורא לב, אין לו אפשרות. ועכשיו אני באתי, אומר המביט, על זה תודה. כי זה נועד לחזק את האמונה. התפילה היא אינפוזיה. אולי ראיתם פעם שאנשים מקבלים אינפוזיה. היום לצערנו כבר הרבה אנשים גם הולכים עם, עם חמצן כל הזמן. תסתכלו, יש להם באף כזה צינור כל הזמן. זה נותן להם את החיים, בלי הצינור כבר מזמן היו בקבר. בלי האינפוזיה כולם היו בקבר מזמן. אז נותנים להם. התפילה היא חיזוק שאתה מקבל על עצם הדבר הזה, זה, זה ההודעות בסוף. כשמי שרבנו התפלל, תראו בסוף מדרש רבה, דברים. מה כתוב שם על התפילה של כוח, התפילה של מי רבינו, רבנו, לא יתואר. כחרב! קורעת את כל הרקיעים, את כל העולמות, התפילה של מי אבל מה הוא אומר? ואתחנן, ואתחנן על השם. מפרש רש"י, אין חינון בכל מקום, אלא לשון מתנת חינם. אף על פי שיש לצדיקים לתלות במעשיהם הטובים. אין מבקשים את המקום אלא מנת חינם. למה באמת הם לא מבקשים בשביל מעשיהם הטובים? למה? מה הם לא יודעים שעשו מעשים טובים? ודאי אותי. ודאי מכירים. בטור בסוף סימן צדיק ח' כותב ככה: אל יחשוב, ראוי הוא שיעשה הקדוש ברוך הוא את בקשתי. כיוון שכיוונתי בתפילתי, דעת רבה זה המזכיר עבונותיו. אם היה לו מגיע התפללתי, מחיתי, התחננתי, מגיע לי שהוא ינע, בוא נפתח את הדיק שלך. זה המזכיר עבונותיו. אלא יחשוב שאקדמיוח הוא יעשה בקשתו בחסדו, ויאמר בי אני, דל ונבזה, בא לבקש ולפני אליך מלאך המלוכם בקדוש ברוך הוא, אם לא ברוב חסדיו שהוא מתנהג בהם בריאותיו. זה ציטוט מילה במילה מדברי רבינו הטור בסימן צדיק חטא. <מכוון> עיקר המכוון בתפילה, תחנונים לפי הקדוש ברוך הוא. תפילה להעניק יעטוף ולפני השם ישפוך שיחו. אומר מהר"ל, בנתיבות עולם נתיב העבודה, פרק ג' העבודה של התפילה יש לה ש... שני כיוונים. א' באמת האמונה שאתה עכשיו מבקש, כמו שאומר מסילת ישרים פרק י"ט, כדבר איש של רעהו, אתה מדבר, אתה מדבר איתו, אתה מדבר אליו בלשון אתה, והוא שומע את תפילתך. אבל, אומר מהר"ל, יש גם בחינה אחרת. התקרבות האדם. תפילה כתוב בספרים, זה מלשון פתיל תכלת, פתיל, קשר. כי נפתולי אלוקים נפתלתי. עצם זה שעכשיו התקשרת עם הקדוש ברוך הוא, עתה אני נותן את המשל כמו היום המטען. הטלפון שלך כבר לא יוכל לדבר, שמת אותו בחשמל, עכשיו הוא מדבר. באחת הפעמים שביקר הרב דסלר זכר צדיק לברכה, אצל החזון איש הוא שאל את החזון איש על תפילת שמונה עשרה. איך זה? בתחילה עוסקים שבחו של מקום, עומדים לפני הקדוש ברוך הוא. אשר אין לשער ואין לתאר בכלל, לא יסיגו, משיגי הגוף ולא דמיין כלל. ואחרי אתה קדוש ושמך קדוש פירושו, נבדל בכלל מכל תפיסה, מכל הבריאה כולה. פתאום מתחיל, מתחיל לדבר יותר כסף קטן. תן לי את זה, תביא לי את זה, כמו אתה במכולת. איך זה משתדר? ככה שאל הרב דסלר את חזניש. פתאום בבת אחד אתה, קודם אמרת שהוא בכלל אין לה קדוש, שמך קדוש, נבדל מהכל. פתאום אתה בא לבקש איתו דברים פשוטים, תביא לי מזה, תביא לי רפואה, תביא לי כסף, תביא לי הכל. איך המעבר אחד? <coughs> נו, שאל אותו החזון שלו, באמת שאלה טובה, איך, איך, איך אתה מסביר את זה? ענה לו הרב דסלר, שהוא חושב שהפירוש, שאם כל הצרכים הגשמיים של האדם, כמו שכתב הרמב״ם בהלכות דעות, משמשים אותו לעלייה רוחנית, וציטט הרמב״ם: "בכל דרכיך עד דהו ישר חותיך וכתב הרמב״ם: "כל מעשיך לשם שמיים אז נמצא שהכל זה רוחניות. לא שאני פתאום עושה את הקביעה של הבקורים לבעל מכולת, תביא לי זה, תביא לי זה, לא, הפוך. תן לי את כל זה כדי שאני יכול לעבוד אותך. נתקרב <coughs> אליך. ענה לו החזון איש ככה. איך אני מסביר, אני אגיד לך. אני בתפילת שמונה עשרה חושב ככה. כי כשאדם מרגיש שכל צורכי החיים זה מהקדוש ברוך הוא. זה לא מהאוכל אני חי, ולא מהחמצן אני חי, ולא הפרנסה מכאן ולא הישועה משם. זה הכל צינורות, זה הכל הסוואות לקדוש ברוך הוא. רפאנו, אתה. ואמרו חז"ל כל הנשמה תהלל יה על כל נשימה ונשימה. זה המקרב את הלב לעבודת השם. כלומר, איך אתה מסתכל על החיים שלך, על העולם, על המציאות שלך? הבקשות זה המשך של הרוחניות. זה לא אמרתי, אתה כל שביך כזאת, פתאום עכשיו אני אומר לך, אה, אה, יש לי כאן רשימה למכולת, המכולת, שים דה לי רשימה. תביא את זה, תביא, לא, לא. אלא הפוך, עכשיו אתה לוקח את כל ה... השבח שמרת לבורא עולם. ומכניס את זה בתוך הצרכים היומיים. כשאדם מרגיש שאפילו הדברים הכי טריוויאליים, הכי פשוטים, הם רק מאיתו, אין עוד מלבד. לכן אין סתירה בין הרשע לסיפא. אין סתירה. ולהמשך. זה מה שאמר המשגיח. כל העבודה של התפילה, זה להרגיש שהכל ממנו. ולכן חסידים הראשונים היו שוהים שעה אחת לפני התפילה, אמרו חז"ל, שעה מתפללים ושוהים שעה אחרי התפילה. שואל רבינו יונה פירושו לברכות. יש פירוש תלמידי רבינו יונה. ואלה לפני התפילה, הכנות, אני מבין. ואלה תפילה, גם אני. אחרי התפילה בשימת שמרק עוד שעה. אומרים תלמידי רבינו יונה. אותם חסידים הראשונים היו מגיעים בתפילה לדרגות כמעט נבואה. כמעט נבואה. קוראים לזה התפשטות הגשמיות. הם היו צריכים שעה כדי לרדת חזרה למציאות של העולם הזה. למציאות. מאותה דרגה דבקות עצומה. וככה במצב שלנו רבותיי. אנחנו צריכים לדעת שכל רגע ורגע שאנחנו חיים, כמו שאמר רז החזורי, שניסי ניסים. ניסי. כל שתהיה רבש"ר בפתיחה להרחיקהלה, וכל רגע ורגע מאות מיליונים רוצים לאכול אותנו חיים. ולצערנו, פתאום נחשף לכל העולם, בארצות שחשבנו טולרנטיות ארצות הברית וקנדה ואיפה לא. איפה לא? הפכו לו ברזיל הרחוקה. אצל כולם זה הפתעה. אני אומר לכם, כל המדינאים, ראשי ממשלה, הם לא מבינים מה קרה כאן. אדם זה לא הפתעה. כי אנחנו יודעים בהלכה, בידוע שעשיו שונא ליעקב, רק עשיו זה החזיר הצבוע שמושיט את הרגל ואומר אני ניכשר. אבל בפנימיות? בפנימיות, אוהו. וכל אלה שהרגישו עד היום כוחי ועוצם ידי הכל נפל להם מהידיים לא כוחי ולא עוצם די ולא כלום כל הלוחמים של נוח'בה שאלו איפה הצבא הישראלי אנחנו כבר חמש שעות משתוללים כאן ולא רואים חייל אחד בשטח הכל נחשף המלך ערום הכל נחשף, אין לנו כוכב ועוצם ידי. טיפש. מה יצא לך? בוא נגיד שתקיים את בקשתך. ואת הסוף היום, כל המוחרי שבועות, תגייס עוד חמישים אלף חיילים. ראית שכל המאות אלפים שיש לך ישנו כולם, לא היו כולם, מה יעזור לך? עוד חמשים אלף ישנים. מה, היית מנצח את הערבים? <laughs> ראית, לא בכוח. ולא בחיל כי אם ברוחי אמר השם. יא רוחי זה אנחנו, זה בני צורך בכל מקום שהם. רבינו בחייה, בספרו כד הקמח, כותב, שגדול כוח התפילה להינצל מן הסכנה, אפילו לשנות את הטבע, אפילו לבטל גזר דין, כמו אצל חזקיהו המלך, שהנביא, הנביא אמר לו כי מת אתה ולא תחיה, אמר לו מקומלן בית אבא. אפילו חרף חדה מונחת על צווארו של אדם, אל יתיאש מן הרחמים. התפלל ועוד לא יצא על לאבי בחצר, קיבל הודעה לך תגיד לו תפילתך התקבלה. וזה כתוב בתורה מפורש פרצת ויתחנן. כי מי גוי גדול אש... אשר לו לא, אלוקים קרובים אליו, כאשם אלוקינו בכל קוראינו אליו. ומי גוי גדול אשר לא חוקים משפטים צדיקים, ככל התורה הזאת אשר אנוכי נותן לפניכם היום. כותב הרמב״ם בהקדמה ליד החזקה. מה שכתוב בכל קוראינו עליו, מורה על כוח התפילה. וזה היה בפורים. כנוס את כל היהודים וצומו עליי ובזאת תבוא אל המלך אשר לא כדת ומשם התחילה הישועה משם התחילה הישועה וברמבן בסוף פרשת בו כותב מה ההוכחה שהקדוש ברוך הוא משגיח ושומר על ישראל שבכל צרותם ובכל גלותם, במקום שביקשו, במקום שהתפללו, במקום שזעקו, מיד נושו. וכך בטחו אבותינו, בטחו וגם נושו. כותב הגרא בדברי אליהו, פרשת וילך, הנה ידוע שהאומה הישראלית עם קדוש. כשיד השם נוגעת בהם חס ושלום והכל כל יעקב בתפילה יכולים לשבר מחיצות של ברזל מפסיקות בינם לבין אביהם שבשמיים אך נרפים הם נרפים מלבקש מאלוקינו על זאת וחושבם כי מי יקראו על פי סידור הטבעי ולא מצד ההשגחה וזה שכתוב, ואנוכי אסתר אסתיר פני ביורו. כלומר, אני אסתיר את פניי שהם לא יבינו שהכל בא בגלל החטאים והעוונות והפשעים. אמרו חז"ל, אין אינה... הנחש ממית, החטא ממית. כלומר, שאסתיר מהם שלא הבינו. שעל כן באה להם הצהרה על שהסתרתי פניי מהם ולא יבקשו רחמים כדי שיקבלו עונשם כידוע מ-24 דברים המעכבים כוח התשובה כי אם יבינו יבטלו הגזרה בתפילתם יבטלו כוח התפילה לבטל כל גזרה שיש ולכן הקדוש ברוך הוא נותן להסיט רחש שקמים כאן אויבים מבית גרועים מאויבים מבחוץ כי רוצים למנוע את התורה ואת התפילה שהם המגן היחיד בשבילנו. לכן עלינו להתפלל ולזעוק שיפקח עיני טועים ויעזור לנו, לנו, לכל אחד. כי גם על התפילה צריך תפילה. לכן לפני כל תפילה אנחנו אומרים השם שפתי תפתח ויגיד תהילתך כי אם לא יפתח אין. שפתי זה לא השפתיים זה אני יודע לפתוח לבד כאילו. כאילו, פנים, פנים, שאתה תפתח ופי הגיתי תפתח לנו את הלב, ותאר ליבנו לבדוחה באמת. אכן, הבה נתחזק כולנו, כמו שאז דיבר הרב יחזקאל, ראש ישיבת חברון, בכינוס הגדול, לעורר כולנו את הלב לבקשות, לתחינות, ולזעקות שנזכה לישועה הגדולה, במהרה בימינו, אמן. חודש טוב, חודש אדר שני שמח ומאושר לכל ציבור הצופים והמאזינים, וביתר עוז ועוצמה לכל ציבור ידידי הישיבה. שמלווים אותה חצי יובל שנים, אנחנו נמצאים בשנת ה-25 להקמת הישיבה. ודרך ערוץ זה, ערוץ יוטיוב, אנחנו נמצאים בקשר עם אנשים בכל רחבי תבל. זה מפתיע אותי. כל מיני ארצות, כולל ארצות ערב, של מאזינים מאתיופיה ועד אינדונזיה. שאנחנו מגיעים דרך הערוץ הזה, והכל בעזרתכם תורמים יקרים. בכל אותן מצוות, בכל אותם מעשים טובים, אתם שותפים נאמנים, ובזכותכם הדברים נעשים. עכשיו פותחים בו כל שנה בגבית לכבוד פורים, לכבוד החזקת הישיבה, לכבוד קיומו של הערוץ הנכבד הזה. שנכנסים אליו מיליונים, מיליונים ממש. יהי רצון שברכת השם עליכם בכל אשר תעשו, ומכאן יושפע שפע רב לכל הלוחמים המסכנים חייהם יום-יום ושעה-שעה. יהי חסד השם עליהם להגן עליהם, וייתן מוראו על כל שונאינו ואויבינו, יפיל אותם תחתינו, ונזכה לראות. כמו אותה ישועה שהייתה לעם ישראל בשושן הבירה ולכל 127 מדינות, תהיה גם לנו היום ישועה גדולה ונפלאה ויתקדש שם שמיים ברבים.